כן, חברים, בבקשה, שאלות. קודם כל מזל טוב על העלייה. הופתעתם טיפה מעניין, אני קצת דוגמה מהרמה שלהם, הייתה פה הרמה שלכם, לא? כן, אני חושב שהייתה התרשמות בהתחלה, שמי קרובה, כמו תמיד, זה התחיל קשה. הרמה שלהם, לא יודע, מפתיע, לא, אני גם אף לא מכיר לראות באף זוג, אני חושב, אנחנו באים בטיפותינו שלנו, זה מה שאנחנו יודעים לעשות, באנרגיות שאנחנו מביאים פה עם הקהל, המהירה שהפרפק בשבילם הוא מהיר, והיינו מתחילת העניין, תודה ראשונה, אני חושב שהראינו לנו שאנחנו בעלי הבית, שזה דבר שדיברנו עליו בחדר, על ראשי הקפטן, מהמאמן, לבוא לצאת, להיות הבעל הבית על המגרש, ולא לתת להם להרים בראש, זה מה שעשינו, שבירה אחת בכל מערכה, ולא הכל משחק היה יכול להיות ככה. לא כל כך שמעו בסוף ברמקול ואמרתי שבימים כאלה אנחנו חיים, בשביל זה אנחנו נשחק טניס, אז חיים שוב... בשביל זה קודם כל, תשמע, בגילנו אתה יודע שדברים, שלך אבל, רגעים כאלה נותנים לך הרבה אנרגיה, הרבה סיפוק, ואולי לא ממשיך לשחק טניס בגלל הרגעים כאלה, אבל זה בהחלט משאיר אותנו עם הרבה מוטיבציה להמשיך לשחק בכל אופן בנבחרת. אני חושב שלהיות אמיתי עם עצמי ועמכם, זה באמת בגיל שלנו ועם כל הטיסות והכל, זה לא פשוט עוד שבוע לעזור את המשפחה, זה שבועות שאני בכיף הייתי יכול להישאר עם המשפחה שלי ועם הילדים שלי ושנינו, אבל זה משהו ש... אני מרגיש שנינו וכולם פה, באמת יש לנו מטרה בשביל הטניס הישראלי, בשביל הספורט הישראלי, בשביל הנבחרת הזאת ולעשות את המקסימום. ורגעים כאלה נותנים לך, אוקיי, יאללה, בוא נעשה את זה עוד שנה, בוא נעשה את זה עוד גבר, בוא נעשה את זה. וזה מה שהתכוונת. יוני, דיברת על המשפחה, היום שני הילדים שלכם... היום שני הילדים שלכם צפו בכם משחקים, איך זה? שלושה, יש לי כמה קנה. אבל בסוף הייתה הריצה הזאת. זה מדהים, זה קטע, אני חושב שרק שנינו יכולים, מי שחווה את זה יכול להרגיש את זה, אתה לא יודע אם יש לך ילדים, אבל אני בטוח עוד לא, אבל שיהיה לך, אני בטוח שפרץ אליך, במיוחד ברגעים כאלה אושר, לשתף את המשפחה שלי, את אשתי, את הילד, את ההורים שלי. כמו שאני אומר, בשביל זה הרגעים שנותנים לך אקסטרה מוטיבציה, אקסטרה בלב, וכל אחד מאיתנו, אנחנו, דודי, אייל, כל אחד שחלק מהמשפחה שלו, מהמשפחה של הטניס, חווה את זה, גם בשביל ההורים שלהם, זה סיפוק ענק לראות את הילדים שלהם, ואני לא יודע, זה קטעים מרגשים שכבר 12 שנה עושים את זה, וכל פעם מרגש מהם מההתחלה, חדש. מה הסיבה הכי שכולם במוחרת הגיעו למפגש? הנבחרת לא פשוטה, הנבחרת פורטוגל נבחרת לא קלה, שתי שחקנים במאה, זה נבחרת שהעניין היום אמורים לעבור, נבחרת שהייתה צריכה לעשות לנו קשיים פה בארץ, לפי דעתי. ועברנו את זה דרך כלל, בגלל שיש את הכימיה הזאת שעוד פעם הייתה בעבר, והיא חוזרת, והיא תחזור לנו גם הביתה אלינו. מה היה פחות טוב באווירה שעכשיו השתפר ו... השתפר, אנטי, בא קצת דאון, ושהשתננתי שינתי גישה קצנה. ועבדתי על עצמי, יחד עם הקטע. הרבה כדורים, מרשם טוב. הכי קדימה שאני מוכן להסתכל כרגע זה על החגיגות שלנו בערב, מעבר לזה אני רוצה לחשוב.
מה אתה אומר לי לפני המפגש הזה שאני אשב פה במצב של 3-0 כשאיבדנו רק מהמחה אחת בכל המפגש, אז הייתי אומר לך שחותם על זה כמובן. אני לא לוקח כמובן מאליו את מה שהשחקנים האלה עושים על המגרש עם... בגלל התוצאות וההישגים שלהם בשנים האחרונות הרימו את רף הציפיות של כולם וגם של עצמם, הם תמיד מצפים מעצמם, אבל אני מאוד מעריך את כל העבודה הקשה. דברים לא תמיד הולכים חלק, וצריך כל הזמן לדחוף קדימה ולהסתכל קדימה ולהישאר חיובי, והם בייחוד השבוע הצליחו לעשות את זה. בנוגע לך, אני חושב שהיו לנו הכנות מצוינות, השחקנים הגיעו עם הרבה ניצחונות טובים מתחילת השנה ועם ביטחון. אני רוצה להגיד תודה גדולה לנועם בר, המאמן של הנבחרת הזאת, שהוא לא תמיד יושב איתנו פה, אבל כל הזמן נמצא איתנו כל נקודה. לפיזיותרפיסט, אמיר, לגינדי המעשה וליוני ירום, הרופא. גם פה יושב משמאלי רן, הדובר שלנו שמחר קצת מרמורים השבוע, קצת קשה, אבל בסוף הוא קיבל גם חרוסת. כן, רק באמת שמח מאוד שהגענו למעמד הזה שוב של הזדמנות להגיע חזרה לבית העליון. זה במרחק ניצחון עכשיו, מחכה להגרלה. אני חושב שיש סיכוי שאם אנחנו מדברים עם קבוצה בארץ או עם השחקנים, יכולים עוד להשתפר ולהתקדם גם בדירוג, גם אמיר, גם דודי, אנדי ויוני שהתחילו את השנה מצוין, יכולים לעשות עוד התקדמות, ובאמת אני חושב שאנחנו בארץ כאילו נבחרת מאוד מסוכנת ואנחנו יכולים לעבור כל נבחרת. כן, לפני שיש לי משהו שאני להוסיף, באמת חשוב להגיד, לפני המשחק אמרו לי וליוני שגלעד שליט בא לראות אותנו. והייתה התרגשות, שאני אומר לכם, בחדר הראשון עכשיו הוא עלה להגיד כל הנבחרת שלו, לא זוכר מתי ככה התרגשנו. פסח ראשון שלו בארץ, הוא יכול לבוא לראות אותנו ביוני, זה מדהים. הוא רגיל לאכול ברוב, אז זה אומר. אמרנו משהו שהוא מדהים, שדיברנו קודם ואני, אמרנו ששם דווקא, שהיה בעצור שם, אני אומר, איפה שהוא לא היה, נתנו לראות הרבה טניס, כדור רגל עושה מנוע ממנו, היינו אותו עם טניס. יאל, שומעת האדמציה שלך, שש שנים, שש הישגים, באמת יוצאים דופן בדייביס, ובמיוחד לנוכח זה שהטניס שלנו לא טניס שבשנה האחרונות עלה, להפך, התור העתיד הוא נראה פחות ופחות טוב, וההישגים פחות טובים, אבל איכשהו בדייביס הם מצליחים ללכת נגד כל הכיוון הזה. אין, אנחנו מייצגים. בדיוק, אבל אני חושב ש... לא רוצה להרוויח אותו, אבל באמת הוא הרבה דבק שיש לנו בנבחרת, הרבה הצלחות שייכות לבן אדם די צנוע שנמצא פה. באמת הוא אחד הדיפלומטים והאנשים הכי גדולים שאני מכיר. אם הוא רץ לראשות הממשלה, אנחנו פתוח מוכנים בעוד אמר. קח את הקול שלי, קיבלתי. אבל באמת, הוא הדבק של הנבחרת, הוא נותן לנו הרגשה כל כך נוחה ותמיד דואג לכל האינטרסים שאנחנו צריכים ולהגיע באמת, להשתבע למגרש בסופו של דבר נכון שאנחנו משחקים, אבל אנחנו גם הספסל וגם הקפטן והמאמן. ונותנים לנו גב ושקט ואנחנו יודעים שהדבר היחיד שאני צריך לעשות זה לבוא ולהעביר את הכדור לצד השני. זה נותן לנו הרבה לחץ. ועברנו הרבה קפטנים וכולם היו טובים, אבל אני חושב שההישגים שלנו מדברים בפני עצמם, ושוב, הקרדיט הרבה הרבה חוץ מלנו, השחקנים, זה גם לקפטן וגם לנועם בר, כמובן, אדם. אפשר להוסיף רק, כמו כל הניצחונות האחרים שלנו, החלק אחד הכי יפים בניצחון הזה זה שזה מתחלק בין כולם. ודודי מתחיל את המפגש הזה עם כל הלחץ עליו, שחקן במאייה הראשונה, שניתן לנו את הנקודה הראשונה. זה מתגלגל הלאה לאמיר שעולה כאנדרדוג אומנה, עושה דאון. כולם דוחפים אותו, הוא ממשיך להאמין בעצמו ומביא את הנקודה השנייה. ומתגלגל הלאה לאנדי ויוני שיש להם את המשימה החשובה לסיים את המשימה הזאת. והם גם מביאים את הנקודה. אני חושב שבנבחרת זה כמו קרב של ארבעה, זה כמו ריצת מרתון, זה לא... וזה מה שיפה, הצלחנו לעשות את זה בשנים האחרונות, לשמור את כל הקבוצה הזאת ביחד, שימשיכו לשחק ולהאמין, כשהם ביחד, כולם ביחד, אז אנחנו גם מגיעים להישגים והצלחות. אייל, אמרתם כמה פעמים שאתם יותר מנבחרת, אתם חברים, אתם משפחה. איך הקשר ביניכם בזמן, בין הדייביסים, בזמן שהשחקנים בטורנירים, כשאתה בעיסוקי היום-יום שלך? איך אתם, באיזו רמה של קשר אתם נמצאים?
טוב, שם, נמצאים כולנו בקשר מצוין, חלק מהזמן ביחד בתחרויות, תומכים אחד בשני, באים לראות אחד בשני משחקים. הם עוברים את אותם דברים ומאוד יכולים לעזור אחד לשני. אני גם מצטרף אליהם בעיקר סביב ג'יה דייוויס, לא לאורך כל השנה, אבל אם זה המאמן נועם בר שגם נוסע איתם, וכל אחד נוסע עם המאמן האישי שלו, ואני רואה את זה גם בתחרויות וביחד, הם הרבה ביחד, גם מחוץ למגרש, גם מהמגרש, וזה מגיע ל... אני שמעת את אביר ונק מספר שהוא נוסע הרבה לבד וזה מאוד קשה ואני מקווה שיצליח להתקדם בדירוג ולהצטרף קצת יותר לשחקנים האלה כי זה בהחלט עוזר לא לנסוע לבד ולהיות עם עוד אנשים שרוצים לעזור לך ולתמוך בך וזה דבר מאוד יפה. אני יוני, מה התוכנית עכשיו לעונת החמר? מה קורה עם כאלה טורנירים וציפיות? איזה תחרויות בדיוק? עכשיו, מחר כבר אנחנו עולים פה על החמר החדש, פעם ראשונה הולכים לדרוך פה. רגע, חכה, מחר אולי אני איזה. אולי אני אבקיע עם דודי דן, אולי... אז אני עלה עם דודי על החמר, אני עולה על החמר, הולך להתלכלך. עכשיו עונת החמר מתחילה כבר השבוע. אנחנו נתחיל עוד שבועיים בעצם בטורניר ארצלונה, אני מקווה. ומשם קיפ רולינג, אני שומרים, יש לנו תחרויות, יש שלוש ארבע תחרויות עד רולאן גארוס, שזה מתחיל כבר הדשא, אז ככה שמי... עוד שבועיים, העונה של אנדי יוני בעצם מתחילה באמת בסופו של תחרויות עד כמעט סוף שנה. עוד שאלות? מה אתם עוד צריכים לעשות בשביל האולימפיאדה? עד כמה שאתם יודעים? לנצח הרבה משחקים. כמה? בעיקר לנצח. חישובים? אנחנו לא מתעסקים בחישובים, אנחנו מתעסקים בלנצח כרגע. ולשחק תחרויות, כמו שאני אמר, יש לנו רצף של התחרויות, צריך לנצח משחקים, להישאר בדירוג גבוה, לעלות, לשפר את הדירוג. אני מאמין שבסוף נהיה באולימפיאדה, שזה כבוד גדול שדיברנו על זה הרבה, לייצג את המדינה באולימפיאדה היינו בשתיים, שהייתה חוויה בלתי רגילה. בייג'ין. קרוב לבית. זה דשא שגם שאתה מועדף עלינו, משחק מהיר, אנחנו אוהבים ששם בעצם פרצנו ביחד, יוני ואני עם חצי גמר, אז זה נחמד שם לחזור, וזה סגירת מעגלת את זה מדליה. אתם יודעים מה הקאט-אוף אמרת? הקאט-אוף הוא... לא. זה ה-ITF מחליט, עושה מה שבא לו כנראה באיזשהו שלב. אני מקווה שעושה מה שבא לו שבא לו. תודה רבה. תודה לכם.